שלום לכולם, מה שאנחנו רואים כאן זה נייר כלשהו, כשאנחנו מסומנים עליו, מסומנת עליו רצועת בולינגר, לצורך העניין, ממוצע פלוס סטיית תקן אחת זה הקו העליון, ממוצע פחות סטיית תקן אחת זה הקו התחתון, לפני מכן מדובר בממוצע סטיית תקן של 5 ימים האחרונים, שכמובן לבחור ערכים אחרים, ואנחנו מנסים לעשות את התרגיל הבא, ושמנו לב שכאן יש לנו סדרה של נרות שהקלוז שלהם נמצא מעל הגבול העליון, ואנחנו רוצים להיכנס לפוזיציה, כלומר לקנות בנרות האלה. הכוונה כאן לא רק בנר הראשון לקנות, אלא מה שיפה לנר הראשון, אז הוא נעל גם לנר השני והשלישי וכך הלאה. במילים אחרות, כל פעם שהקלוז של הנר הוא מעל הגבול העליון, לקנות. בכל פעם שהקלוז הוא מתחת לגבול העליון, פה וכך הלאה, בכל המקרים האלה למכור. כן, אז בכל אחד מאלה קונים מנה אחת, ואלה מוכרים מנה אחת. אז קודם כל מה הקוד של הרצועות שאותם אנחנו מציגים, כי זה לא חלק מהאסטרטגיה. אז אנחנו נעבור לפה, לאינדיקטור, זה הקו העליון, זה הקו התחתון, אני לא צרפתי את הקו האמצעי, כי למעשה הוא לא כל כך מעניין בשלב הזה, אבל אם רוצים אפשר להוריד מכאן את סיום ההערה, וגם הממוצע של 5 ימים האחרונים יוצג בגרף. טוב, באסטרטגיה שאנחנו רוצים להפעיל, פשוט מאוד, אם הקלוז גדול מה-average פלוס standard deviation אחד, אז נקנה מהמניות בקלוז. לעומת זאת, אם הקלוז קטן מהממוצע פלוס סטיית התקן, נמכור מהמניות, כן? אז כל פעם שהוא מלמעלה, גם בפעם הראשונה וגם בפעם העשירית, נקנה. כל פעם שהוא מתחת, כל פעם נמכור בדיוק מהמניות. בואו נפעיל את האסטרטגיה הזאת. זה האסטרטגיה הזאת. אוקיי. ומה קרה? זה לא מה שרצינו שיקרה. הנה כאן הוא קנה, וזהו, לא קנה יותר, אז שהוא מכר פה, כשהקלוז היה מתחת לקו. אז הוא קנה שוב, כשהוא נמצא מעל הקו, ושוב הפסיק לקנות, ומחר, במילים אחרות, המערכת כל פעם קונה מנה אחת, ומוכרת מנה אחת. או כמו שאם היית אומרת, אין צורך לקחת עוד, לפני שתגמור את מה שיש לך בצלחת. אז כדי לאפשר קנייה מרובה, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, צריך לשנות את ההגדרות. Properties for all, אני מסמן כאן לא up to 50 entries, נראה לי שזה מספיק, אפשר להגדיל את המספר הזה, כאשר regardless of the entry that generated the order, כלומר, צריך להבדיל בין מצב שאנחנו מצמידים לגרף מספר אסטרטגיות, ורוצים לאפשר לכל אסטרטגיה לשיטתה לקנות פעם אחת, ואז אולי יש מספר קניות אבל של אסטרטגיות שונות, ואז בוחרים באפשרות הזאת, או שרוצים לאפשר קנייה כמה שרוצים, גם עם אותה אסטרטגיה. אפשרנו והופ, מה קרה? אז הבשורות הטובות הן שבאמת פה קנינו 100, כאן קנינו עוד 100, וכאן קנינו עוד 100, וכאן קנינו עוד 100, וכאן, כשהקלוז היה מתחת לקו, מכרנו את כל הארבע בבת אחת. לא לזה התכוון המשורר, אנחנו התכוונו שכאן נמכור מנה אחת, ונמשיך לקנות פה מנה נוספת. במקום זו מכר את כולם, למה? כי מבחינתו, הפקודה של למכור 100 התייחסה מבחינת הקנייה הזאת, מכרה 100 מפה, מבחינת הקנייה הזו, היא מכרה 100 מפה, מבחינת הקנייה הזו,
היא מכרה 100 מפה, ומבחינת הקנייה הזו היא גם מכרה 100 פה. כל אחד מהם התייחס לנקודת המכירה כאילו היא נועדה לו ולא בלבד. מבלי לעמוד בתור, הכל במקביל. טוב, איך מסודרים את זה כך שהוא לא ימכור את כל המקחת, אלא כל פעם מנה אחת? זה צריך לסדר בקוד. כן. צריך להוסיף פה את מילת הקוד, total. ואז זה יבטיח לנו שכל פעם ימכרו רק 100, ולא משנה כמה זמנות פתוחות היו. לא 100 מכל הזמנות, מכל הזמנה, אלא 100 בסך הכל. יש לנו את הקוד. נשים את השור. עכשיו זה יסתדר. אז מה שקנינו כאן נמכר בפעם הראשונה שירדנו תחת לקו פה. מה שקנינו כאן, בנר השני שנמצא בעל הקו, נמכר כבר בפעם בנר השני שהקלוז שלו נמצא מתחת לקו העליון, ומה שקנינו פה בנר השלישי זה כבר נמכר בנר השלישי שמתחת לקו העליון, ומה שקנינו בנר הרביעי, יש פה 4 נרות ברציפות מעל הקו העליון, אז הוא נמכר כבר בנר הרביעי שנמצא מתחת לקו העליון. וכך הלאה גם בנקים האלה, בכל אחד ואחד מהנרות, או שקונים 100, או שמוכרים 100, או שלא עושים שום דבר. תודה, או להתראות בסרטון.